אפשר להתחיל. כן, אז אף על פי שעוד לא ראיתי שהעלו ליוטיוב את הפגישה הקודמת 130, אני מקווה שבקרוב יעלו אותה, והיום זה, מה התאריך? 6 בדצמבר. זהו, 6 בדצמבר 2021, זוהי פגישה מספר 131 של קבוצת הזום שלנו, שאנחנו קוראים לה Learn Yiddish and Yiddish Literature Online, שאנחנו מנהלים את זה מאז מאי 2020, פעמיים בשבוע, ואנחנו מקליטים את הפגישות האלה ומעלים אותם ליוטיוב. היום הסתכלתי ואנחנו מתקרבים ביוטיוב לקהל של 2,000, כמעט 800 איש שנכנסים לפגישות השונות. וזהו רווח לא קטן. כמובן שאני מעדיף את הפגישות האינטראקטיביות פנים אל פנים בינינו, אם כי אני חושב שקבוצה אידיאלית זה כ10 איש, כן? לא 2,800, אבל ביוטיוב, ברגע שאנחנו מקליטים את השיחות בינינו, בשני הכיוונים, אתם שואלים, אני מדבר, אתם שואלים, כשמקליטים את זה, יכולים לראות את זה בכל העולם. אבל לדעתי, קבוצה של כ10 איש, שיידיש נמצאת אצלם כידע פסיבי ברמות שונות, ברגע שאנחנו מכניסים את אלמנט הדיאלוג, ואני מתכוון ברצינות, לא כמו שעושים באוניברסיטה שהמרצה מדבר והאנשים שומעים. אנחנו מנסים לבסס את הפגישות שלנו על קצב אינטראקטיבי הרבה יותר נמרץ. כן? זה נכון שלפעמים התשובות שלי ארוכות, אבל תמיד אפשר לשאול בכל שלב של הפגישה. אני מזכיר לכם שאנחנו כרגע באמצע קריאת מאמר של מוניק דהאם ושלי על המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר מ-1931, יחיאל פיינר הוא קצטניק, הוא יחיאל דינוך, אבל 3 השמות האלה הם אותו אדם לדעתי, אבל שייכים לתקופות היסטוריות שונות. והיום אנחנו מתרכזים במה שאני קורא, מה שמוניק דהאם ואני קוראים המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר, שהתחבר שם בין 1929 ל-1930, כן? כשהוא יליד מתי? 1909. 1909, כן? זאת אומרת שהוא היה בן 22 מקסימום, כאשר הוא כתב את המבוא לספר השירים שלו, 22 לידר. למה אנחנו קוראים למבוא לספר הזה מניפסט ספרותי, כן? על זה אני אולי לא כל כך דיברתי, כי אני כבר לא זוכר, אני מדבר לפעמים יותר מדי, גם עם ילדיי, כשאני מתלונן למה הם לא מתעניינים במה שאני עושה, גם עם אשתי, כשאני מנסה לדרבן אותה שהיא תתעניין בדברים שאני עושה, וגם איתכם ועם סטודנטים שלי לשעבר, כשאני מסביר מה שאני עושה. אז אולי נתחיל בזה, מכיוון שזה חשוב, לדעתי, כדי להבין את הספר 22. נעשה סיבוב קצר, אני מתחיל עם יאיר. למה אתה חושב, אם אני בכלל הסברתי, למה אנחנו, מוניק דהאם ואני, קוראים למבוא לספר השירים, המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר?
יש לך איזה השערה? אתה מתכוון לאותה תקופה שלפני מלחמת העולם השנייה? ודאי, ואני מתכוון אפילו למבוא שלפני הרבה פגישות, כן. אני צריך לקרוא את זה עוד פעם, קראנו גם את היידיש וגם את התרגום לעברית. נכון, כן. כן. אולי בגלל שזו התרמת השואה, כפי שציינת בשעתו, אולי מפני שזו תקופה ספרותית, לפני שהוא הקדיש את כל חייו רק לשואה וכתב את ספרים על השואה, יכול להיות, זה היה ממש מניפסט ספרותי, כי הוא ממש עסק אז בספרות. כן. כן, האמת היא שהמונח מניפסט ספרותי, שלום לכולנו, שלום. שלום, אני מכיר את המונח הזה מניפסט ספרותי מהספר של פרופסור הורושובסקי כיום, טוב הוא כבר לא חי, הורושובסקי הרשב, שהוא התמחה כשאנחנו היינו סטודנטים באוניברסיטה העברית, הוא היה פרופסור של ספרות עברית, והוא התמחה במה שהוא קרא מניפסטים ספרותיים של משוררים במחצית הראשונה של המאה ה-20. והוא פרסם, אז כשהיינו סטודנטים שלו ושמענו את הקורס שלו, הוא הוציא באקדמון, הוצאה של הסטודנטים, הוא הוציא אנתולוגיה של מניפסטים ספרותיים בספרות העולם ובספרות יידיש. והוא הסביר שברגע שתנועות מודרניסטיות בעולם החלו לבסס את מעמדם בספרות המודרנית של המחצית הראשונה של המאה ה-20, דבר ראשון שהם עשו, אותם סופרים בעולם וגם הסופרים היהודיים, הם כתבו הצהרה של עקרונות, מה מביא אותם לכתוב בצורה שונה מאשר השירה שלפניהם, של הדורות שלפניהם. ואותו אנתולוגיה של פרופסור הורושובסקי, כללה בתוכה גם הצהרות כאלה, מניפסטים ספרותיים של סופרי יידיש. אבל הוא בעצמו, הורושובסקי הרשב, אומר במבוא שלו לאותו ספר לימוד, הוא אומר שהכמות של המניפסטים הספרותיים במחצית הראשונה של המאה ה-20 גדולה הרבה יותר ממה שכלול בספר, שהוא בינתיים מוציא את האנתולוגיה הזאת. והוא השאיר פתח גם על פי דבריו וגם על פי המציאות, שעוד מניפסטים ספרותיים ייכללו בעתיד. עכשיו, אצל כרמל, הוצאת כרמל בירושלים, שנים אחר כך, אותה חוברת לימודים יצאה כספר, אבל הוא לא הוסיף עוד, מכיוון שהוא כבר היה אז בארצות הברית, והוא רק דאג שהוצאת כרמל תוציא את החוברת הזאת, את האנתולוגיה של סטודנטים, בצורת ספר. אני טוען, כן, עכשיו, אני טוען במאמר ביחד עם מוניק דהן, שאין ספק שמה שיחיאל פיינר כתב כמבוא לספר השירים, זהו מניפסט ספרותי שראוי היה להיכנס לתוך הרשימה של הצהרות משוררים על דרכם החדשה. לגבי יחיאל פיינר, דרכו החדשה מצויה בכמה אספקטים במה שהוא כתב במבוא. קודם כל,
האנתולוגיה של אורושובסקי עכשיו, עד כמה שאני זוכר, לא היו סופרים דתיים של אגודת ישראל. אז דבר ראשון, המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר, אלה דברים של משורר, ששייך, לא רק שייך, אלא הוא אפילו נציג של פועלי צעירי אגודת ישראל, בפולין, בראשית שנות ה-30, והוא גם חבר בקבוצה של עוד שני חברים, שגם הם משוררים חברי אגודת ישראל, כן? חבורה שמתאספת ביניהם והם קוראים שירים זה לזה. דבר שלישי שהוא חידוש, שהקבוצה הזאת, זוהי קבוצה של משוררי יידיש של אגודת ישראל, שלא מסתגרים בתוך דלת האמות שלהם של דתיותם, אלא כמו שאמרתי כבר כמה פעמים, הם מכירים את הספרות הצרפתית בצרפתית, והם מכירים את הספרות הגרמנית בגרמנית, ויחיאל פיינר כותב טריולטים בתוך ספר השירים שלו, וכותב סונטים, הם פתוחים לספרות העולם, וכנראה רוצים בספרות יידיש לחרוג מהספרות המסורתית, וגם לכתוב שירה מודרנית שונה ממה שמקובל בחוגים הדתיים עד זמנם. עכשיו, אנחנו התחלנו לקרוא את המאמר הזה של מוניקה ושלי, ובלה שלחה לכולכם, אני מקווה שגם שלמה, היא שלחה לשלמה, אנחנו באמצע קריאה, אני כרגע לא זוכר באיזה עמוד, האם מישהו יכול להגיד? גם אני לא זוכר, אולי רגע. כן, לא סימנו בפעם שעברה. בפעם שעברה הקדשנו לקריאת המאמר. זה היה... באיזה עמוד? אני חושב כן, אני יודע, אבל זה... בעמוד 9 נראה לי. עמוד 9. אז בואו נראה, נתנאל, נראה בעמוד 9 הפסקה האחרונה, איך היא מתחילה. רגע, קודם כל, האם לכולכם, אתה יכול להעלות את זה על המסך? כן, אני אעלה את זה פה על המסך, שיהיה לכולם. ויש לכם גם אצלכם, אז תחליטו איך שאתם מעדיפים. תנסה לראות איך מתחילה הפסקה האחרונה של עמוד 9, ואנחנו נזכר. אוקיי, מתחילה כך. גם יחיאל פיינר חש בצורך בזמנו. בשלהי שנות ה-20 של המאה ה-20, לצאת בהכרזה פרוגרמטית על מהותה של השירה. פרוגרמטית על מהותה של השירה ושליחותו של המשורר בעשור השלישי של המאה ה-20. אני חושב שעצרנו טיפה יותר למעלה, אבל נתחיל כאן. כן, אני חושב. אולי תראה פסקה קודמת. האם לכולכם אתם רואים איפה אנחנו? כן, כן. אוקיי. כן, כן. פסקה קודמת, איך היא מתחילה? אחד המאפיינים של הכתיבה הספרותית האורתודוקסית ביידיש. נראה לי כאן עצרנו. או שבפסקה שלפניה. תראה פסקה קודמת, איך היא מתחילה. פיינר מתאר במבוא חיזיון של קטסטרופה המתרגשת על האנושות, בניגוד כותבי לאידאל הרוחני וההומניסטי. לא, גם קודם. רגע, תראו, זה בעמוד 9 אתה אומר? כן. מה הפסקה הראשונה של עמוד 9, איך היא מתחילה? אנו מביאים להלן בפעם הראשונה תרגום של המבוא מיידיש לעברית של ספר השירים. את זה קראנו. כן, אז תתחיל מפה. אוקיי. כן. אנו מביאים להלן בפעם הראשונה תרגום של המבוא מיידיש לעברית של ספר השירים.
במבוא מנוסחים לראשונה עקרונות הפואטיקה של יחיאל פיינר, בהיותו יוצר הכותב בין הגילאים 17 עד 22. במבוא בולטים... רגע. כשאנחנו משתמשים במאמר, המונח עקרונות הפואטיקה, אני רוצה להסביר את זה. כן? עקרונות הפואטיקה זה מעין מונח טכני בחקר השירה. המילה פואטיקה מתכוונת לפי איזה מחשבות המשורר חושב שכדאי לו לכתוב שירה כדי לבטא את מה שהוא רוצה למסור. עכשיו, ברגע שאנחנו נמצאים עכשיו במחצית הראשונה של המאה ה-20, ואמרנו שהיו כל מיני תנועות מודרניסטיות, אז לתנועות האלה היו עקרונות פואטיים שונים מהעקרונות איך צריך לכתוב שירה לפניהם. אם אתם זוכרים, בפגישה הקודמת, יחיאל פיינר מזכיר שתי... רגע, מי מדבר? בלה הצטרפה וגם יהודית. גם יהודית שלו, יהודית ותיקה כבר אצלנו. שלום בלה. שלום, היי. וגם יהודית שלו, אז ברוכות הבאות. הפתעה לכבוד חנוכה. יופי. אז, ולא ידעתי שגם בלה וגם יהודית שלו. יופי, אנחנו שלחנו ליהודית תודה, לכן אולי אם היא יכלה, היא הצטרפה, ואני הייתי באמצע להגיד שבפעם שעברה נדמה לי, כבר ראינו שיחיאל פיינר מזכיר במבוא הזה שתי תנועות מודרניסטיות בספרות העולמית. הוא מדבר על הפוטוריזם, והוא מדבר על האימג'יזם. אין ספק, אנחנו לא ניכנס לזה, אבל אותם משוררים שנחשבים בספרות העולם כפוטוריסטים, והתנועה השנייה אימג'יסטים, הם ללא ספק יצאו עם עקרונות, עם מניפסטים ספרותיים, איפה שהם מסבירים למה הם כותבים אחרת מהדורות הקודמים. ואני רוצה להזכיר לכם, שלמשל פוטוריזם בספרות יידיש, אחד המשוררים שאני מאוד אוהב, ואני חושב שהוא אחד מהגדולים, זה אהרון צייטלין. אהרון צייטלין כתב לפי עקרונות של הפוטוריזם העולמי. אלא מה? כשהוא פרסם שיר באחד העיתונים ביידיש, כשהדפיסו את השיר שלו, עשו שגיאת דפוס, וכתבו, an A is gestorben, ואז התנפלו עליו. הוא לא כתב ככה, הוא כתב an Esel, אבל המדפיס בעיתון כתב an A is gestorben, ואז התנפלו עליו ואמרו, אהרון צייטלין is a משוגנר פוטוריסט. אפשר פירוש לדברים ביידיש? אני לא הבנתי אותם. כאילו את חלקם. אוקיי. המדפיס כתב עם שגיאה an Eis gestorben, ביצה נסעה למות. מה שבעצם צייטלין כתב, ואני לא אכנס לשיר, הוא כתב an Esel, חמור, נסע למות. והמבקר הספרותי לא ידע שהוא כתב חמור, כי הייתה שגיאה, ואן אייס gestorben, ביצה נסע למות, אז התחילו לבקר את אהרון צייטלין, שהוא פוטוריסט משוגע. אהרון צייטלין מיד הגיב, והסביר שזוהי שגיאת דפוס, כן, וכולי, אבל זה לא עזר לו, כן. אני רק אומר את כל זה כדי להגיד, שבספרות יידיש,
משוררים, כותבי יידיש, היו מודעים למה שקורה בספרות העולם. מה עוד שאהרון צייטלין, היה תקופה של סוריאליסם יותר, לא? כן, אבל מה עוד שאהרון צייטלין, שהוא היה אחד מגדולי ספרות יידיש, שתרגם את שייקספיר ליידיש, והוא תרגם את, הוא תרגם את אדיפוס מלך, כנראה מהשפה שהוא נכתב, אדיפוס מלך נכתב בלטינית אולי, תרגם את זה ליידיש, הוא ידע 7 ויותר שפות. ספרות יידיש בין שתי מלחמות העולם, היו לה סופרים שאולי בניגוד למה שאפשר לחשוב, ידעו מה קורה בעולם, אבל לא רק סופרים כאהרון צייטלין, שהוא בא מחוגים חסידיים חבדיים, כי גם האבא והאמא שלו היו מחב"ד, אבל גם סופרים כמו שיחיאל פיינר וחבריו, כן, שהיו מאגודת ישראל, הם ידעו מה שקורה בעולם. אז העקרונות הפואטיים, המשורר ברגע, המשורר המודרני, גם אם הוא מאגודת ישראל, ברגע שהוא הרגיש שהוא סוטה ממה שמקובל, הרגיש צורך להכריז על העקרונות של שירתו, העקרונות הפואטיים. אוקיי, רגע, כמה אנחנו? אנחנו 8. תשמעו, כן, זה ללא תקדים, כן, במשך חודשים, כן, אנחנו היינו בסביבות 4-5, כן, במקרה הכי טוב 6, אז אני מודה לכל אלה. אבל סליחה, אבל בלה, כי אני מתוזלם ביידיש לקצ'ר. רגע, אני לא הבנתי מה שאנה אומרת. אני אמרתי שבלה, כי אנחנו כמו מתוזלם באונליין, ביידיש אונליין. לא, נכון, לא מתושלח, אלא שאתם מהראשונות, אבל היו כ10 והיו כאלה שפרשו, וזה מטבע הדברים. אבל שמצטרפים אנשים, רק מקווה שזה יענה לצרכים שבגללם אתם מצטרפים. נתנאל? חברים. יהודית. כן, ג'ודית. קודם כל אני מאוד שמחה. אני מאוד שמחה שאתם עדיין כאן. אני היום בבית חולים, אז הסתכלתי על השעון והחלטתי להצטרף, ומאוד שמחתי לפגוש אתכם. יופי, את לא ואני לא בטוחה שאני אשאר עד סוף השיעור. אוקיי, את לא חייבת לדבר. אם אני אעזוב באמצע, אני מתנצלת. בסדר, את לא חייבת לדבר, אבל כל זמן שתוכלי, אנחנו נשמח אז באמת, שתקשיבי. תודה רבה. תודה. נתנאל, בבקשה, תמשיך. אוקיי. במבוא בולטים הרעיונות המרכזיים בשירים שהופיעו בספר כולו, כגון חיים מתוך קדושה, שליחות המשורר, חזיונות אפוקליפטיים ומצוקה קיומית יהודית. במבוא מופיעה התנצלות המשורר בפני קהל הקוראים הפוטנציאליים. תקרא יותר לאט, אל תמהר, כן. כי רצונותיו לכתוב שירה שמגלמת בתוכה את הזיקה להתעלות אנושית וקדושה, אינם מתממשים ביצירותיו נוכח המציאות העגומה שבה הוא ובני עמו חיים. כאן אני חייב להפסיק אותך. מה שקראת כרגע, כן? שבמבוא הוא מצטער ששליחותו כמשורר, שהיא שליחות לגבי דברים נשגבים, לא משתקפת בספר השירים, כפי שכבר על זה דיברנו, על זה אני חייב להגיד לכם משהו שהיום קראתי, אתמול והיום, ואפילו השמעתי לביתי שנמצאת פה לביקור מאירופה לחודש, ואני חייב לדבר על זה.
כי זה מתקשר. אני לא סתם מפסיק. תראו, סוף סוף מצאתי זמן לקרוא את ספרו של פרופסור ישעיהו ליבוביץ' 8 פרקים לרמב"ם. מכירים את הספר? כן. אני לא. לא, אני לא. יאיר, אתה מכיר? לא. בלה? אני לא מכירה. לא מכירה. גם לא. יהודי, רחל מבר אילן ישנה? רחל מולד? היא לא פה. לא פה. את מי עוד לא שאלתי? את שלמה ודניאל. כן, שלמה, אתה מכיר? אני לא מכיר. תגיד רק לא, אל תדבר ביותר. אוקיי, אז ככה, אם אתם לא מכירים, גם אני לא הכרתי, ואני בדרך להכיר, כי אני באמצע הקריאה, אני חושב שמה שאני אגיד זה במקום. זה שנתנאל מכיר, אז הוא יסלח לנו אם אנחנו נחזור על דברים שהוא יודע, ואולי נגיד דברים שהוא לא יודע. תראו, 8 פרקים לרמב"ם, זהו חיבור של הרמב"ם, כשהוא היה, אם אני לא טועה, בן 18. זה אחד החיבורים של הנעורים שלו. אבל, על פי פרופסור ליבוביץ', הבנתי ממה שהוא אומר על הספר הזה, שבמשך השנים הרמב"ם רק פיתח מה שהוא אומר לפרקים, ולא מדובר כאן בשינוי דעה או השקפה. זה אני אמרתי כמבוא קטן. עכשיו לגבי הספר עצמו. אני בסך הכל בהתחלה, ב100 העמודים הראשונים, ואני קודם כל רוצה להסביר בשתי מילים מה זה הספר הזה של ישעיהו ליבוביץ'. בזמנו, תלמידים של ליבוביץ' ביקשו לבוא אליו הביתה, לקרוא ביחד איתו את 8 פרקים לרמב"ם. והספר הזה הוא למעשה פרוטוקול של הפגישות האינטראקטיביות, בדיוק מה שאנחנו עושים, לפי אותה שיטה, בין ליבוביץ' לבין תלמידיו, כשביחד הם נפגשים וקוראים פסקה ב8 פרקים לרמב"ם. ולכן, ברגע שאבי קצמן, שהוא בר אוריין וערך את ההקלטות האלה, כנראה שהקליטו את הפגישות האינטראקטיביות כמו שאנחנו עושים, וערכו התלמידים את הספר, אני לא זוכר, אני מניח שהראו את זה לליבוביץ', ואבי קצמן עשה את העריכה הסופית, ולכן הספר הזה של ליבוביץ' נקרא כמעט כמו שאלות ותשובות שלו. הוא קורא פסקה ב8 פרקים לרמב"ם, הוא מסביר, ובאמצע מפריעים לו עם שאלות, ואז הוא עונה. בדיוק אותה שיטה, או כמעט אותה שיטה כמו שלנו. אני רוצה רק לעמוד על דבר אחד שקראתי אתמול, והיום השמעתי לביתי. בפרק הראשון, מדברים על מה שהרמב"ם מסביר, ואל תשכחו, אנחנו מדברים פה, אם אני לא טועה, במאה ה-12, כאשר הרמב"ם שהוא היה רופא, הידע שלו ברפואה ובתורת האדם מבוססת על מה שידעו אז במאה ה-12, ומי היה הרופא המומחה הגדול? היה גלנוס, וליבוביץ' כל הזמן חוזר על זה שהרמב"ם
מה שהוא ידע ברפואה, כן? ויחד עם כל מה שהוא ידע מחוץ לזה, כן? הוא הלך לפי גלנוס, אבל לגבי אופי האדם, הרמב"ם יש לו דברים חשובים ביותר, כן? שהוא גם למד מפילוסופים מוסלמים, אבל יש לו מה להגיד גם על הדברים האלה, ויש דיון מאוד מעניין, מה הם הכוחות שמפעילות את האדם בכלל. לא ניכנס לזה, אבל על דבר אחד אני רוצה לדבר שקשור למה שקראנו, למה שנתנאל קרא עכשיו. מדבר הרמב"ם על הכוח המדמה. הכוח המדמה, לפי הרמב"ם, כולל את הדמיון האנושי ואת הזיכרון, שגם הוא קשור לדמיון, שהרי כשאנחנו, כך אני מבין, זוכרים משהו שחווינו, הרי מה שחווינו זה מן העבר, ואנחנו בעצם זוכרים ונעזרים בדמיון כדי לבנות את מה שאנחנו זוכרים. עכשיו, מסביר הרמב"ם מה זה דמיון. הרמב"ם אומר שדמיון לעולם איננו המצאת דברים שלא קיימים, אלא זה צירוף של כל מיני תכונות שהתנסינו בהם בעבר. למשל, אם מישהו מדמיין, נגיד באומנות, סוס ירוק, אמנם לא ראה בחיים סוס ירוק, אבל הוא כן ראה סוס, והוא כן ראה את הצבע הירוק. והדמיון באופן חופשי, כמו זה אני אומר קליידוסקופ, מצרף התממשויות שונות שאדם התנסה בהן, ואז נוצר דבר כאילו חדש, אבל האלמנטים בו הם אלמנטים שהאדם התנסה. ועכשיו בא הדבר החשוב. אומר הרמב"ם, על פי לייבוביץ', מכיוון שהדמיון הוא דבר שקשור להתנסות שלנו, אז שואלים אותו התלמידים שלו בפגישה, מה יש להגיד על הרמב"ם לגבי החלום? זו שאלה מפורשת ששואלים את לייבוביץ'. עכשיו, חזקה עליי שלייבוביץ' קרא כל מה שהרמב"ם כתב. למה? מכיוון שהוא מיד עונה. והוא אומר, כן, הרמב"ם מדבר כאן וכאן וכאן, יש לו 2 פרקים על מהות החלום. ואומר לייבוביץ', החלום, הרי זהו עניין של דמיון. הרי זה דבר שלאדם אין שליטה, מה הוא יחלום, ואיך הוא יצרף את האלמנטים מתוך ההתנסות שלו בחיים, בחלום. ואז אומר לייבוביץ' או הרמב"ם, אני כבר לא זוכר מי שניהם, אבל זה קשור לגבי מהות החלום אצל הרמב"ם. הרמב"ם אומר, מה שאדם חולם קשור למה שאדם חווה בחייו הערניים, במה שאדם מתעסק. ואז לייבוביץ' שומע, אם האדם מתעסק בשטויות, אז הוא יחלום על שטויות. אבל אם אדם מתעסק בעניינים שהם ברומו של עולם, הרי ברגע שבחלום הוא יצרף אלמנטים מהתנסותו, אז הוא גם יחלום על דברים שהם ברומו של עולם. וזה תפס אותי. כן? מכיוון שאם זה נכון
שבחלום, על פי הרמב"ם, הפנטזיות שאתה בונה בחלום, הם מאלמנטים שהתנסית, אז תלוי במה אתה מתנסה בעירות שלך. כן? והרעיון הזה לגבי מהות החלום, עוד יגרום לי לחשוב הרבה זמן, שהרי ברגע, ואני עובר עכשיו לרב שטיינזלץ, שהרי ברגע שלפי שטיינזלץ, כאשר האדם היהודי המתפלל, הלומד תורה, או במילים שלי, העוסק במעמדו של האדם מול אלוהים, או כמו שהקבלה קוראת לזה, מול האינסוף. ברגע שאדם יהודי מטריד אותו, מה מקומו בחיים ובבריאה, ומה יש מעליו. אם אנחנו נצרף את שטיינזלץ לרמב"ם, הרי שהאדם יחלום או יחשוב גם בעירות וגם בחלום, על מה שמקשר אותו עם מה שמעבר לו. זהו. אז רק אבקש מנתנאל לחזור על המשפט שקרה שבגללו הפסקתי אותו. נתנאל. רגע, הנה. אין בעיה. רגע, אוקיי. במבוא מופיעה התנצלות המשורר בפני קהל הקוראים הפוטנציאליים, כי רצונותיו לכתוב שירה שמגלמת בתוכה את הזיקה להתעלות אנושית וקדושה, אינם מתממשים ביצירתו, נוכח המציאות העגומה שבה הוא ובני עמו חיים, שמציאות שאותה לא שומה עליו לשקף כשליח ציבור. שומה עליו, שומה עליו. תראו, ישנה מילה קדושה. אני חייב לנסות שנגיע לאיזה הגדרה משותפת. האם חשבתם פעם, מה זה המילה הזאת, קדושה? איך אתם הייתם מגדירים? זה לא מילה של חניוקים, או מילה של דתיים, קנאים, זוהי מילה שנמצאת בשפה העברית בכל מיני מקומות, אנחנו לא מדברים עליה מספיק, ודאי לא ברדיו, ודאי לא במפגש בין אנשים חילוניים, אולי האנשים החילוניים כמוני יצחקו, לא אני, כן, אבל יצחקו על המילה הזאת. בלה, איך היית מגדירה את המילה קדושה? קצת הפתעה. שאלה מפתיעה קצת. אני יודע, מכיוון שאנחנו לא עוסקים בציבוריות הישראלית, אנחנו אפילו כדי לדחות את חשיבותה של המילה לא עוסקים. או לקבל. אני צריכה להקדיש קצת תשובה, אני לא יכולה מהמותן ככה בסדר גמור. האפקט שלי הושג, זה שאמר שזוהי הפתעה. יאיר, מה אתה אומר? איך תגדיר את המילה קדושה? האם זוהי מילה שצריכה להיות בווקבולר של כל אדם בישראל? בהחלט מדובר על יכולת קדושה אצל אנשים דתיים ואצל אנשים חילונים יכולה להיות שונה, אבל למשל מדובר על קדושת החיים או על קדושת הדתיים ידברו על קדושת השבת. אז תגדיר את המילה קדושה, זה מה שאני מחפש. כן. זה לא בחינה, כן? אני עוד מעט מה אומר המילון, אני אגיד, כן? אבל אתם לא הסתכלתם אף פעם, אני מניח במילון, כן? איך הם מגדירים? לא סתם במילון. שמקדיש יחס מיוחד לדבר מסוים.
יחס מיוחד. יחס מיוחד לדבר מסוים. דניאל, מה אתה... למקום, לרעיון. כן. אוקיי, דניאל, איך היית מגדיר את המילה קדושה? אם זה דתי או לא דתי, נראה לי משהו שאי אפשר להתווכח עם זה, משהו ש... לא, רגע, השאלה היא באמת לא אם זה דתי או לא דתי. לא, אני אומר, בין ובין, דניאל, לא, בין ובין זה משהו, מה? חכה רגע, אני רוצה לשאול אותך. כן, ברגע שאמרת, תן לי לשאול, ברגע שאמרת אם זה דתי או לא דתי, אני שואל, לא אכפת לי אם זה דתי או לא דתי, זה מילה בשפה העברית, איך אתה מגדיר אותה? זה מה שהתכוונתי, שדתי או לא דתי, ההגדרה, משהו שאפשר לגעת בו, משהו שאי אפשר להתווכח עם זה, משהו כזה, שמובן מאליו, כאילו, משהו. ואתה חושב שבחברה הישראלית, בחוגים החילוניים, יש מילה קדושה שאי אפשר להתווכח איתה? יכול להיות שבעברית לא כל כך משתמשים בזה, אבל למשל בצרפת אומרים את זה, זה קדוש, כאילו משהו שאין מה להתווכח עם זה, זה משהו שמכירים כפוסטולט שזה... מה? ואני אומר זה... עכשיו אני שואל אותך, האם אתה חושב בחוגים חילוניים איך מגדירים את המילה קדושה? אולי משהו שזה מעבר משהו חוקי שזהו, זה מה שיש. זאת אומרת, לא לראות באדם ששוכב על הרצפה ולא זז, זה קדוש? חוקי אמרת. לא, איך אתה צריך להתנהג בדברים האלה. קדוש, הוא אומר כמו שאמרת קודם, זה החיים קדושים, הם קדושים. בין זה שאתה דתי או לא דתי, נראה לי משהו כזה, וזה המשמעות. בתחום ההתנהגות, מה שאתה אומר, כן, דבר קדוש בתחום ההתנהגות האנושית. אוקיי. כמובן זה בא מהדת אולי, במקור, אבל... אני לא אכפת לי מאיפה זה בא, מעניין אותי איך אדם חילוני מבין את המילה קדוש, ויכול להיות שהוא לא מבין את המילה הזאת, אלא למשל, לאכול שווארמה זה קדוש, אני לא מוכן לאכול סתם איזה פיתה בלי שווארמה, זה בשבילי קדוש, אבל לא לזה הכוונה, נכון? אז השאלה, כן, רגע, את מי עוד לא שאלתי? אותי. אני מוכנה לנסות. אוקיי, יהודית, תגדירי את המילה קדושה, איך שאת חושבת שבשפה העברית צריכים להגדיר אותה. זה משהו שהוא, קודם כל הוא לא קיים, כי אנחנו לא יכולים להגיע אליו ולגעת בו ולרכוש אותו. אז הוא קדוש, וזה רוחני. לכן שלחתי אותו לתיבה של משאת נפש. משאת נפש שתוצאותיה, או חסרה לי פה מילה, טרגטינג שמטרתה רוחניות ושלמות. ואני חושבת שזה מתאים גם לדתי וגם ללא דתי. כן, בסדר גמור, תראו, אני אפסיק לענות אתכם, ואני אגיד מה שפרופסור מלמד, לפרופסור מלמד, אני מקווה עד 120, אני לא יודע אם עוד חי או לא, פרופסור מלמד הוציא מילון של העברית בגמרא, במדרשים, במשנה, ושם המילה קדושה מופיעה, והוא במילון הזה, זה מילון מיוחד לשפה עברית מהמקורות, כן? והוא, עד כמה שאני זוכר, אומר, והוא נותן הסבר שווה לכל נפש, כן? וההסבר הוא קדוש, נפרד
שונה מכל דבר של חול, כן? דבר שלא שייך לימי החול, ולכן אומרים שבת, שהשבת, כן? קדושת השבת וכו'. עכשיו, דבר שהוא נפרד ולא יומיומי ולא של חול, אז של מה זה? אני שואל את עצמי, כן? אם הוא לא של חול, אז הוא שייך לשבת, לקודש, שבת קודש, כמו שאנחנו אומרים. וכאן אנחנו נכנסים לתחום שבמדינת ישראל מתווכחים על סכינים, כן? האם צריך לשמור שבת? מה זה שבת? כן? אתם יודעים מה זה שבת? אני אגיד לכם, מה שאני מצאתי בעיתון של קיבוץ, כן? ב-1947, 1947, עיתון שמכניס הומור בקיבוץ. זה כמובן לא מה שאברהם יהושע השל אומר בספר שלו על השבת, אבל נתחיל בשבת בקיבוץ. אז אני קורא שם דבר כזה, ינקלה בן 5 עומד באמצע שביל בקיבוץ, מכנסיים מלאים, רטוב לו, לא נעים לו, והוא בוכה. עובר חבר קיבוץ, רואה את ינקלה בשביל, ואומר, ינקלה, אל תבכה, עוד מעט יבואו ההורים שלך מהעבודה, והם ייקחו אותך לבית שלהם, וירחצו אותך, ויתנו, זה בזמן שעוד הילדים היו ישנים פעם בשבוע אצל ההורים בבית שלהם, ירחצו אותך, כן, ויתנו לך לאכול, ובשנה הבאה, כן, אתה תלך לגן, ואחרי כמה שנים תלך לבית הספר, תגמור בבית הספר היסודי, ואחר כך תלמד בתיכון, כן, תגמור את התיכון, תתגייס לצה"ל, בשעה טובה, תהיה חייל, תחזור, כן, תחזור לקיבוץ, תשתלב באיזה ענף, תלד ילדים, תתחתן, תלד ילדים, כן, ויהיה לך נכדים, ותזדקן, ואז תתחיל לדבר יידיש, ואחר כך תמות. יפה, יפה מאוד. עכשיו, באותו כתבת, ילד כזה בקיבוץ, בן 6, מדבר עם האבא שלו בשביל בקיבוץ, ואומר, אבא, מה זה שבת? אז האבא אומר לו, מה אתה לא יודע מה זה שבת? הנה, לאמא שלך, היום יש שבת. אומר הילד, היום זה יום שלישי, ולאמא שלי יש שבת ביום שלישי? האבא אומר, כן, היום יש השבת, היא לא עובדת. אז מה זה שבת כאשר יש לחיים השכן שבת ביום שישי? כן. טוב, הוא ביום שישי לא עובד, יש לו שבת. אז אבא, אז מה זה שבת בקיבוץ כשאנחנו כולנו מתאספים ושרים שירי שבת? זה אותו שבת? בני, בוא נלך לטייל. אבא התבלבל לגמרי, כן? למה? כי בתוך הקיבוץ המושג שבת התבלבל לגמרי, לא לעבוד זה נקרא שבת, אבל המושג האמיתי של שבת קודש לא היה קיים אז. בספר של אברהם יהושע השל, יש לו ספר, אני לא יודע אם דיברנו עליו, שנקרא שבת, ושם הוא מנתח את המשמעות האמיתית
בתרבות היהודית מדורות של מה זה קדושה כאשר שומרים שבת, שזה עניין לגמרי אחר. בלה, יש לך הגדרה של שבת? לא כל כך בעניין של הגדרות היום, אני מצטערת. בסדר, את לא חייבת, זה של קדושה. אני רוצה לומר משהו. לתוך כל המושגים שאתה השמעת, צריך להוסיף את התואר נעלה, כי בלי להוסיף משהו שהוא מעל יתר הדברים, אין לקדושה משמעות. יופי. זה מה שרציתי לומר. שלמה, אני מפחד שתדבר הרבה, אבל איך אומרים? איך אני אומר תמיד על אנה? איך אני אומר עליה כשהיא שואלת שאלות? הרמת לנו להנחתה. נכון. זאת אומרת, מתחילים לדבר על המושג קדושה, כן? במילה נעלה. קדושה, אם אנחנו רוצים להבין אותה, ולא שאני מבין, אבל אני קראתי את אברהם יהושע השל, ובעקבותיו אני הולך. המילה נעלה זו המילה הראשונה שצריך לדבר עליה. זאת אומרת, קדושה זה כל דבר או כל מושג או כל רגש שהוא למעלה, נעלה למעלה הייתי אומר, השגתנו האנושית מהשכל, למעלה מהשכל האנושי. אז אפשר לשאול שאלה, אם זה למעלה מהשכל שלנו, איך אנחנו יכולים לחשוב על קדושה? אבל רבותיי, בן אדם בנוי לא רק משכל, הוא בנוי גם מרגש, ולפעמים, כמו שפעם אמרתי לכם, לדעתי, הרגש הרבה יותר חיוני וחשוב אצל בן אדם מהשכל. אמנם השכל זה הרציונליזם שהמערב בונה עליו את כל תרבותו, אבל הרגש האקזיסטנציאליסטים רואים ברגש אחד האלמנטים החשובים ביותר, שאולי הוא יותר חשוב מהשכל. עכשיו, אני אומר, יש להניח שהשילוב בין רגש לשכל היא הנותנת, אבל פעם דיברנו על הספר רגשות של וילארד גיילין, שתורגם לעברית, איפה שהוא טוען שהמערב לא יודע מה זה רגשות, להפך, הוא מדכא את הצד של הרגש לטובת הרציונליזם, וזוהי אחת הצרות של תרבות המערב. אז אנחנו מתחילים עם העניין הזה, שקדושה, הייתי אומר, קודם כל אפשר לנסות להבין אותה, כמו ששלמה אמר, כשאנחנו, או כשאני מוסיף, דרך הרגש. יכול להיות, כן? אני פה לא מסתמך על אף אחד, אני משוחח איתכם וחושב, ואומר מה שאני חושב. קדושה מתחילה ביכולת של האדם להרגיש אותם, ולאו דווקא לחשוב עליה. עכשיו, מה זה הרגשה של קדושה? לדעתי, מה שאני חושב, ומה שדיברנו על זה אולי בפעם שעברה או לפני פעמיים, ברגע שמדברים על האינסוף המקובלים, כשהכוונה היא לאלוהים זה מה שמעבר לאדם, ברגע שמדברים על האינסוף, ואני רואה, היכולת שלי להבין מה המושג הזה אלוהים עושה במחשבה היהודית, ואני מחליף את המילה אלוהים באבסולוטי, מבחינת הרגש שלי,
אני רק יודע להעיד על עצמי, אין לי ספק שאצלי פנימה יש דברים שאני חושב שהם אבסולוטיים, ואני לא מוכן להתפשר על אמיתותם בשום מקרה. וזה מתקרב למה שאנחנו קוראים בשפה העברית קדוש, דבר שאין עליו עוררים, שהוא אבסולוטי, שאולי המקובלים קוראים לזה אינסוף, ואולי מכוונים למה שאנחנו בשפה העברית, ובכתבים שלנו קוראים אלוהים. עד כאן. אני עכשיו רוצה להגיד כמה דברים, בסדר? פשוט ככה עם כל ההתרחשויות עד שהגעתי לשיעור, ככה הראש שלי לא כל כך... למרות שאני חייבת להעיר שחבל לי שאנחנו זונחים את פיינר כל הזמן, אבל בכל זאת... אנחנו הולכים לאורו, כן. אבל נוטים כדי לנסות להסביר אותו. כן. אוקיי, אז ככה. קדושה, אני מסכימה עם מה שאמר שלמה לנושא של משהו נעלה, הייתי מוסיפה אפילו נשגב, אולי עוד משהו שלא בעברית, משהו מטאפיזי, מעבר לממשות, למציאות הרגילה, אבל אני חולקת עליך, יחיאל, בעניין של האבסולוטיות. כן. כי יש משהו מאוד גם אישי, גם סקטוריאלי, גם דתי, גם לאומי. הנצרות יש לה קדושים רבים, שלחלק מהם אפילו יש יום חג, לא, במדינות שונות, בלאומים שונים. ליהדות יש פחות אנשים קדושים, למרות שיש את הארי הקדוש, ואני מתארת לעצמי שיש עוד כמה כאלה. אבל איפה נאמר, נתנאל, אולי אתה יכול לעזור, קדוש, קדוש, קדוש ואין קדוש, איפה זה נאמר? אתה זוכר את זה? לא כתוב ואין קדוש. קדוש, קדוש, קדוש על אדוני צבאות כתוב. קדוש, קדוש, קדוש זה כתוב בקדושה. לא, אבל יש איזה משהו ששולל. שוב, אני חושבת שהקדושה היא... בלה, במקורות, כמה שאני יודע, אין ניסוח כזה ואין קדוש. יש משהו כזה שאני נחרט לי בזיכרון בתור משהו שדווקא, כאילו משהו שאנשים אומרים קדוש קדוש והם בעצם צבועים, כן? שהם נתלים על קדושה אבל לא מתכוונים אליה בעצם. טוב, זאת אלפרציה של דוברי עברית, אבל זה לא במקורות. אוקיי, יכול, אני לא זוכרת מאיפה אני זוכרת את זה. עכשיו, לגבי שבת, כן, יש לי קצת דיליי. שבת היא קונצנזוס. בתקופה שבה הוחלט שלא אנושי ולא טוב לעבוד כל הזמן, קבעו ביהדות, בתחילת הדת היהודית, קבעו שיום השבת יהיה יום המנוחה, שבת, שביתה, לשבת, לנוח, לא לעבוד, ועל מנת שזה יהיה מחייב, אז העלו את זה, רוממו את השבת למדרגה מחייבת, נתנו לה, הלבישו אותה בקדושה, וזה בסדר גמור, זאת אומרת, מבחינת, אין שום בעיה עם זה, כל עוד זה קונצנזוס. זה הדבר היחיד שלא לגמרי מתיישב עם האבסולוטיות שדיברת עליה, יחיאל. רגע אחד, לגבי הקונצנזוס, ברגע שאת משתמשת במילה קונצנזוס, את מורידה את מהות השבת לעניינים הפוליטיים. פה אצל אברהם יהושע השל אין שום עניין פוליטי. תראו, את הספר הזה אתם חייבים לקרוא לדעתי, לא מכיוון שאני חושב שאתם תהפכו לאברהם יהושע השל, אבל הצורה איך שהוא מבין את המשמעות האינטלקטואלית, הרגשית
והתרבותית של משמעות השבת, זה דבר שלא מצאתי בשום מקום אחר, כן? ומבחינה פילוסופית, אני לא אוהב את המילה פילוסופיה, מבחינה מחשבתית, אני חושב שזהו הספר שהכי קרוב מדבר אל אדם כמוני, כן? שלא שומר שבת, הוא מסביר מהי החשיבות של שמירת שבת, ואני לא רוצה להיכנס, תראו, הספר הזה תורגם לעברית, כן? ואפשר להשיג אותו, ושם הוא מדבר על משמעות הזמן ביהדות, כן? וזה העניין של קונסנזוס, זה להשתמש במילה הזאת בחברה, לא על הרמה הזאת אני מתכוון, אלא אני מתכוון על הרמה של מחשבה יהודית, כן? ותפיסת הזמן בחיי חברה, כן? ובגלל שאני לא רוצה לסטות מפיינר, אז אנחנו נעצור כאן. איך קוראים לספר? אתה יכול לחזור? שבת, זה הכל. אוקיי. שבת. אברהם יהושע השל, כן? אני רוצה בכל זאת להגיד משהו. בבקשה. א', המילה קדוש או קדושה מופיעה גם בשפות אחרות, ואני לא בטוח שהיא מחזיקה פחות מאשר בעברית. כשאתה אומר הולינס, אינני בטוח שזה פחות מקדושה. הדבר השני... רק רגע, שיתנו לך לדבר, כן. אתה העברת את הדבר הזה לרגש, וגם בזה אינני בטוח. למשל, יש איזושהי מוסכמה, או אני יודע מה, שאסור לפגוע בהורים שכולים. כן. ואני חושב שאפשר להכניס את זה תחת המילה קדושה, בעיקר לגבי הורים שהשכול היכה בהם פעמיים. כן, אלה אנשים שחס וחלילה שתפגע בהם, וזה סוג של קדושה, כי יש פה גם משהו נעלה, וגם משהו נאצל, וגם כל מה שאתה רוצה. עכשיו, אין כאן רגש, יש כאן היגיון פשוט וניתוח של העובדות, ולכן אני לא חושב שאם תקרא לזה קדושה או הולינס, או אני לא מכיר את המילה קדושה בשפות אחרות, אני חושב שזה אותו דבר. אוקיי, אנחנו כדי באמת, כמו שבלה אומרת, כי זה מטריד אותי שבלה מרגישה שאנחנו סוטים יותר מדי, כי אני לא מתכוון לסטות, אני באמת מתכוון ללכת עם פיינר, אז קודם כל אני מודה לכל מה שאמרתם, זה רק התחלת של דיון על דבר כזה, אני מבטיח לכם שכנראה עוד נחזור פעם לדיון ממשי, גם בעזרת אברהם יהושע השל, וגם בעזרת כל אלה שהזכרתי עכשיו. נתנאל, בוא תמשיך. רציתי גם להעיר על קדוש, יש כאלה גם שהם משתמשים במילה קדוש גם לדברים הרבה יותר פרוזאיים. נכון. מישהו אומר, אני כל שבת, כל יום חמישי הולך לים, זה קדוש בשבילי. כן, לכן אמרתי שלאכול שווארמה זה קדוש, לזה התכוונתי. בסדר גמור. אנחנו לא מתכוונים, אני לא מתכוון למשמעות הזאת. כן? אוקיי. נתנאל, תמשיך. בולט במבוא הפער והכיתוב בין היצירה האנושית האומנותית, שאצל פיינר מגולמת בתיאור הפרנסוס מהמיתולוגיה היוונית, לבין החזיונות המבעיטים שפיינר מגדיר כחזיונות פוטוריסטיים או כתיבה אימוג'יסטית. אימג'יסטית. עיין במבוא של פיינר עמוד 8 ביידיש, ולהלן בתרגום לעברית מעמוד 24. כן. נמשיך? סיימנו פסקה. כן, תמשיך. במבוא משתקפת ראייתו החזיונית של פיינר, ראייה שמאפיינת את כל יצירותיו בין שתי מלחמות העולם, חזיונות של חורבן ואסון, כאלה שהתממשו בתולדות חיי העם היהודי, וכאלה שהוא מעצב ומטרים מתוך נבואת לב. כן,
אתן לך להמשיך, אני רק רוצה להגיד שהמשך הדיון שלנו נמצא אותו עוד מעט אצל פיינר עצמו לעניין משמעות המילה קדוש. תמשיך. עקבות ברורים לאופי כזה ביצירתו מצאנו ביצירות שפרסם בין שתי מלחמות העולם בעיתונות יידיש. יצירות שאנו מקווים לפרסם בכרך נפרד, כרך דו-לשוני ביידיש עם התרגום לעברית. נמשיך? אם אני לא אומר כלום, בבקשה, וכל אחד רשאי לשאול אם רוצים לגבי מה שאתה קורא. כן. אוקיי. פיינר מתאר במבוא חיזיון של קטסטרופה המתרגשת על האנושות, בניגוד כותבי לאידאל הרוחני וההומניסטי שהתרבות האנושית שואפת אליו, ביחד עם התרבות היהודית. חזון של חיים בקדושה ואתוס יהודי, שעליהם חונך ואותו הוא משלב בפואטיקה של שירתו. אוקיי, פה יש לנו המושג שהשתמשנו בו, חיים בקדושה. ואני שוב אשאל, ולא חשוב דתי, לא דתי, מה זה חיים בקדושה, שלמה? אם יש לך הגדרה לזה, כן? אני יכול להגיד מה אני מתכוון כשאני חותם על המאמר הזה, ומה שמוניק מתכוונת, הרי אתם יודעים שמוניק שומרת מצוות, כן? אז היא ודאי תוכל להסביר, כן. אז ברור שחיים בקדושה אצל מישהו שהוא שומר מצוות, אז יש לזה הגדרה מאוד ברורה. אמרת את הכל, חכה, שלמה, אמרת את הכל. אמרת חיים בקדושה אצל מישהו ששומר מצוות. עכשיו אני שואל את כולכם, יש חיים בקדושה אצל מי שלא שומר מצוות? כן, בהודו אסור לפגוע בפרות. לא, אנחנו זה חיים בקדושה. על יהודים. לא, אנחנו מדברים על יהודים. אני יכול לנסות אולי לענות גם? כן, בבקשה. אני חושב שזה מאוד מאוד קשה לדבר על חיים של קדושה, או לדבר על משהו שהוא נשגב או נעלה. חיים בקדושה, לא כתוב. בקדושה, כן. זה לא אותו דבר, כן. אני חושב שזה מאוד, לא יודע אם זה אפשרי בכלל לדבר על דברים שהם נעלים יותר או נעלים פחות, בעולם שבו אין איזושהי סמכות קדושה, שתחליט מה קדוש ומה לא קדוש. לכן אני חשה לי לחשוב על קדושה בעולם שהוא לא דתי. אוקיי, בסדר, שמענו. אנה, חיים בקדושה, מה זה? אצל יהודים. אני חושב שמי ששומר על... רגע, בני נוח. רק רגע. אנה, את שומעת? כן, אני פה. קידוש, החיים קדושים, the holy life? כן. To live in a holy mode. כן, אני הבנתי. לא holy life. To live in a holy mode. יש דבר כזה? כן, in the holy way, כן? נכון. In the holy way, כן. זה קשה מאוד. קשה מאוד, גם זה צדיקים the בעיה, יש בעיה, זה לא, not easy, even when you start, even you try, you have to, I was reading I will tell you what I was reading, if I will find just a moment, then you will know what I am reading. Okay. Is the Mesilat Yesharim, כן? נכון, מסילת ישרים. I was ישרים. trying to understand by the מסילת ישרים. של רמח"ל. כן. How it is, its life and everything. Yeah, you have many examples. You have the way wrote by the Kadoshim, אנשים, אבל זה... I don't know, maybe the life now it's so modern and we are so busy and so in rush, but okay, we have some example how to be, what to do,
but זה קשה מאוד, זה קשה מאוד. אוקיי, זה שהזכרת את הרמח"ל במסילת ישרים, זה בדיוק העניין. זאת אומרת, זהו ספר, כן? איפה שאדם שקורא אותו אמור ללמוד, כן? אמור ללמוד מוסר ואיך לחיות. למשל, הדודה שלי, וסליחה שאני סוטה לרגע, הדודה שלי, שהאחות הצעירה של אמי, היא גרה, זיכרונה לברכה, כן, היא גרה בבני ברק, והיא הייתה קוראת עם נשים דתיות את מסילת ישרים, כספר שמלמד אותך איך אתה צריך לחיות בקדושה. אז הזכרת בצורה נכונה, אבל איך נגדיר את זה לחיות בקדושה? כן, בלה. לחיות בקדושה... או שזה רק בשביל אנשים שומרי מצוות. אוקיי, אתה צריך להיות... סליחה, אני קצת במוד ציני, כן? אם אתם מוכנים. אתה צריך להיות גבר, אתה צריך להיות גבר שלא עסוק בענייני יום-יום בכלל, שאשתך עושה את כל הסידורים של הבית והמשפחה והילדים, ודואגת לענייני דיומה שאינם קדושה בכלל, ואתה עסוק לך בספרות עליונות של הגות ולימוד פלפולים, לא במובן השלילי, אלא במובן המאתגר, השנון. זאת אומרת, זה לחיות באיזושהי ספירה שהיא לא לגמרי מציאותית, יומיומית. זה הקונצנזוס, כן? אני הייתי הופכת את הקערה על פיה ואומרת שמי שחי את החיים במלואם ובהמון ערוצים בבת אחת, ממלא את כל מה שהוא רוצה ומצופה ממנו למלא, אני הייתי נותנת לו מעמד של קדושה. רגע, לא הבנתי את הדבר האחרון. אני אומרת שבעיניי קדושה היא תואר, כן? תואר שצריך להיות דווקא מוענק למי שחי את המציאות ונתקל בכל הבעיות של המציאות ופותר כמה שהוא מתמודד, מתנהל. זה מה שאני חושבת. הבנתי, זאת אומרת, את מציעה פירוש חדש, אבל אני רק שאלתי על המושג קדושה לפי מה שמקובל במקורות, לא פירוש חדש, כי פה את קוראת לזה צינית, אני קורא לזה, את מורדת במשמעות ההיסטורית, האינטלקטואלית, אני לא רוצה להגיד המקובלת, שבתוך המקורות שלנו, אבל לא התכוונתי שאנחנו נקבע סטנדרטים חדשים, אני מנסה להבין איך עד שאנחנו נולדנו הבינו את המוסר, אבל בסדר, אנחנו שומעים את כל האפשרויות. נתנאל, תמשיך. אחד המאפיינים של הכתיבה הספרותית האורתודוקסית ביידיש נוגע לצורך שסופרים חרדים חשו לעצב את האידיאלים האנושיים של יהדותם בכלים ובשפה מודרניים, על מנת לצעוד עם הזמן ולהשתלב בכללי הביטוי האופייניים למאה ה-21. האידיאלים האנושיים של יהדותם, כן? הרי אצל אגודת ישראל, ההגדרה של קדושה היא ודאי קצת שונה ממה שאנחנו דיברנו. הלאה. הניסיון להיות חלק של ספרות העולם ולא להסתגר בניסוחים ובצורות מקומיות בלבד,
ואופיינית לדרך הכתיבה והמחשבה המסורתית מדורי דורות. היה כתוב אופייניות, לא אופיינית. סליחה. העלה את סופרי יידיש האורתודוקסים על פסים מקבילים שהדהדו גם ככתיבה אוניברסלית. בספרות יידיש במאה ה-20 השתמשו סופרי יידיש באחד האמצעים של הספרות המודרנית והחלו לחבר מניפסטים ספרותיים שבהם שטחו את העקרונות הפואטיים המנחים את מפעלם הספרותי. כזה הוא המאמר של אהרון צייטלין, Der Kult für gar nicht und die Kunst. Der Kult von gar nicht, כן? קולט זאת אומרת הסגידה. טוב, אחר כך יש תרגום, כן. Der Kult für gar nicht und die Kunst wie sie darf sein. תרגום, יש. פרוטסון אני מאמין, עיין צייטלין 1926 לשביעי, הסגידה ללא כלום. פרוטסט, רגע, סליחה, פרוטסט אני מאמין. כן, טוב, אתה נפלת כשהתחלנו לדבר לקרוא בעברית, אבל לאט לאט גם תלמד לקרוא מצוין. יש תרגום של הכותרת? כן, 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 הוא קיים עכשיו. הסגידה ללא כלום והאומנות כפי שהיא צריכה להיות. מחאה זה לא הסגידה ללא כלום רגע, אלא הסגידה ללא כלום. יש שם ידיעה צריך להיות. הסגידה ללא כלום. אין פה ידיעה, אבל אוקיי. במאמר הזה, שהוא מניפסט ספרותי לכל דבר, יוצא אהרון צייטלין נגד ספרות יידיש בזמנו, מבקר את עקרונותיה ומתווה מסלול רצוי שבו עליה לנוע. גם יחיאל פיינר חש בצורך בזמנו, בשלהי שנות ה-20 של המאה ה-20, לצאת בהכרזה פרוגרמטית, על מהותה פרוגרמטית על מהותה של השירה ושליחותו של המשורר בעשור השלישי של המאה ה-20. אין ספק כי רוחות הזמן שנשבו בתרבות אירופה לא היו זרים לפיינר ולחבריו כשמואל נדלר ואלימלך שטייר. גם הם מבני החבורה של הסופרים האורתודוקסים כותבי יידיש שכתיבתם הושפעה מהמגמות שסבבו בספרות העולם באירופה. ברוח זאת כותב פיינר לקראת סוף ההקדמה שלו לצוויון צווייציק, לידר. אצל סטנדר המזבח שר עד תום כל משורר כהן את סבלותיו וחלומותיו של הציבור שלו. לו יהי בהתרוממות נפש עילאית, או בחיוך שפתיים רחב. לא משנה באיזה אופן, באיזה סגנון או צורה, יכול הוא להיות משורר פוטוריסט, משורר אימאז'יסט. אין להלן במקור של המבוא ביידיש עם התרגום לעברית. עצם האזכור של פיינר בדבר השירה הפוטוריסטית או השירה האימאז'יסטית, מעידה ביחד עם התייחסות ישירה במבוא שלו לספרות ולאומנות בתרבות העולם. כי פיינר מודע לכך ששירת יידיש בכלל ושירה בפרט הם חלק של תרבות העולם. הוא לא מסתגר בארבע אמות העולם האורתודוקסי היהודי ממנו הוא בא ולא הוא שייך, אלא כותב שירה ועל שליחות המשורר מתוך פרספקטיבה אוניברסלית שבקרבה ספרות יידיש בכלל והספרות האורתודוקסית בפרט מהווים חלק אינטגרלי של התרבות האנושית. המבוא של יחיאל פיינר לספר שירה צוויון צווייציק כתוב בסגנון בוטה וקשה לעיכול, סגנון המזכיר את האקספרסיוניזם בספרות יידיש מבית היוצר של אורי צבי גרינברג ופרץ מרקיש. סגנון הנעזר בקווי תיאור גסים, אלימים וזועקים עד כדי שיחוללו זעזוע אצל הקורא, הטרידו אותו משלוותו ואף נבעו בעשור השלישי של המאה ה-20 קטסטרופה כוללת המתרגשת ובאה. המבוא של פיינר מנוסח בסגנון אותם מניפסטים ספרותיים של האקספרסיוניזם היהודי. אקספרסיוניזם. זה בא to express, להביע. מכיר את זה באנגלית. שהיו בזמנם חידוש גמור בספרות יידיש, אבל השתלבו יפה במגמות הכלליות של ספרות העולם בזמנה. ייתכן שפיינר מזכיר את הפוטוריסטים והאימאז'יסטים לקראת סוף המבוא שלו, לא במקרה.
יותר משהמבוא שלו מכוון לפוגרומים בעבר על קהילות יהודיות, כפי שחוקרי ספרות מסוימים רומזים, יש במבוא של פיינר ללא ספק מנבואת הלב והתרמת השואה. והתרמת שואה. כ6 שנים לאחר פרסום המבוא של פיינר, הראה ההפצצה בידי הנאצים על העיירה גרניקה בספרד. גרניקה בספרד בשנת 1937. ובאמנות הפלסטית השאיר פיקאסו חותם אלמותי לתוצאות ההפצצה הזאת, שבה נספו 1,600 קורבנות ועוד אלפי פצועים. אני אראה את התמונה שנמצאת פה. כן. אתם מכירים את התמונה של פיקאסו? כן. היא הייתה מאוד מפורסמת. כן, בזמנו. היא עדיין מאוד מפורסמת. אצל חבר שלי בבית, הוא תלה את זה בסלון, כן. זה מאוד מאוד נחמד. פעם שיושבים בסלון, אפשר לראות הפצצה. לא, זה תזכורת. העניין פה זה תזכורת. הבריחה מדברים נוראיים, זו תגובה אחת, ולהזכיר אותם יום יום ושעה שעה, זוהי דרך אחרת להילחם נגד זה. אף על פי שאי אפשר תמיד לראות במה תמונה שתולים בסלון, יכולה להילחם בדברים כאלה שקורים, אבל אם תרצו אפשר לגלגל את כל השלבים עד לכוונה של מי שתולה אותה, שדברים כאלה לא יקרו יותר. כן. המניפסט, אוקיי, אני אמשיך. כן. המניפסט הספרותי של יחיאל פיינר ותרגומו לעברית שאנו מביאים להלן, כדרכו של כל מניפסט ספרותי, מכוון לעתיד. למעשה, מבחינה זאת, יחיאל פיינר הכשיר עצמו בין 2 מלחמות העולם לתפקיד שהיה צפוי לו כקצטניק, מחבר הכתבים בימי מלחמת העולם השנייה תחת שלטון הנאצים. בחוברת שבנימין הרשקוביץ, בנימין רושובסקי, רושובסקי, ככה כתבו את זה. רושובסקי? אוקיי. פרסם ב-1964 בהיותו מרצה לספרות עברית והשוואתית באוניברסיטה העברית בירושלים, הוא פרס בפני תלמידיו מפה עשירה ומגוונת שכללה טקסטים רבים בתולדות המודרניזם בספרות, באמנות ובתרבות העולמית, בסוף העשור השני והתחלת העשור השלישי של המאה ה-20. אין מה נספח. במפה הזאת, בתוך הספר, בפרקים י"ג וי"ד, וגם חלקית בפרקים אחרים, הביא ירושובסקי עדויות לתרומתם של סופרי יידיש החילונים לספרות המודרנית, אשר פתחו אופקים אל תוך המאה ה-20 גם בתרבות היהודית. על פי תוכניתו של ירושובסקי, היה מקום להרחיב עוד יותר את היריעה, וכפי שהוא בעצמו כותב בפתח הדבר של ספרו. הקורא הטועה על סגנונם הקיצוני והבוטה לעתים של מקומות רבים בקובץ, התופעות היו כידוע דומות בארצות אירופה השונות. ההשפעות והקשרים שבין הספרויות היו רבי פנים וכמעט מיידיים. משום כך, ובשל הרצון לתת ככל האפשר תמונה רב-גונית של המתרחש באווירתה של כל ספרות וספרות, צמצמנו מבחר ראשון זה ל4 ספרויות, הרוסית, הגרמנית, היידיש והעברית. זה ציטוט מדברי ירושובסקי, כן. כן, בספר שלו. לדברי ירושובסקי, בציטוט לעיל, מתהדדים טונים דומים ועובדות המגיעים אלינו מתולדות חייו ויצירתו. טונים הבאים לביטוי כבר בהקדמה של יחיאל פיינר לספר שיריו משנת 1931. דיון ראשוני בהקדמת פיינר לספר שיריו צוואנציק, כלול בספר העומד להופיע בקרוב של מוניק דהן, קצטניק והאחר, בהוצאת מפעל דוב סדן באוניברסיטה העברית. אוקיי, נתנאל, אמרת שגמרת לקרוא את הספר של מוניק דהן, תוכל לתת לנו כמה מילים על זה? מה הרושם שלך? על הספר או על הדיון בהקדמה? על הספר, כן. אני קודם כל מאוד מאוד נהניתי. אני חושב שבספרות באופן כללי,
בתור משהו הוליסטי שצריך לשלב בין דברים שונים וליצור מהם משהו אחד ואחיד. אני חושב שזה מאוד מעניין הדרך שהיא בחרה בה. כלומר, כל הרעיון של לשלב את האתוס בכתיבה שלו ולנתח את זה עם הריטואל ועקרונות שמגיעים בעיקר מהפילוסופיה של לוינס, אני חושב שזה מאוד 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 יפה. אני כן, כלומר, כן יש לי ביקורת לדעתי על זה שקצטניק לא התכוון לזה, אבל זה לא משנה בכלל, כי זה בסדר גמור, וככל שידברו על זה יותר, על זה, ככל שידברו על קצטניק יותר, אני אהנה יותר, כנראה. אני מאוד נהניתי מהניתוח. כן, אתה הערת הערה קטנה שאתה חושב, אם הבנתי מה שאתה אומר, שהתיאוריות לגבי פסיידונימים ולגבי האחר והריטואל שמוניק דיין משתמש בהן, אתה אומר זה יפה מאוד, אבל אינך חושב שקצטניק התכוון. זאת אומרת, אינך חושב, אם הבנתי מה שאתה טוען, שיש באמת קשר בין מה שקצטניק כותב והמשמעות של מה שהוא כותב, לבין מה שהתיאוריות עוזרות או לא עוזרות להסביר אצל קצטניק. זאת אומרת, האם במילה אחת יפה מאוד שהיא הביאה תיאוריות, אבל אם הבנתי, זה לא מסביר את מה שקצטניק עשה כקצטניק? זה מה שנובע ממה שאתה אומר? אני חושב לא, יש שם כמה מקומות בספר שהיא כן חושב, כאילו, אני חושב שקצטניק פועל בעיקר בדרך דתית, אבל כאילו לא במסגרת הדת, במסגרת הספרות, אבל במחשבה שמאופיינת בעיקר על ידי אנשים דתיים. לכן יש שם דברים בספר שלדעתי נכונים ואני ממש מסכים איתם, אבל יש גם דברים בספר שאני נאלץ לא להסכים איתם. בעיקר החלקים שהיא משתמשת בסוציולוגיה, בעיקר. כן, אז אתה מתכוון לתיאוריות שהיא משתמשת. כן, אבל לא כולם, אני חושב שהיא גם מביאה דברים מדרשים, וגם לוינס, אני חושב שאומנם קצטניק כנראה לא הכיר את לוינס שהוא חתם על הספר הראשון שלו, אבל אני כן חושב שזה בהחלט היה יכול לבוא ממניעים כאלה, כי הם לא באמת חדשים, אבל לא... בסדר. זה יכול להיות. הבנתי. יש תמיד, ואתה צודק, שמדבריך עולה שאלה מעניינת, שהיא שאלה שאפשר לשאול וצריך לשאול, לגבי כל מחקר באוניברסיטאות. הרי באוניברסיטאות תמיד יש דרישה, הייתי אומר אינהרנטית. אני רק רוצה להסכים שעכשיו 7:30. אופה, ככה? טוב, אני רק אגמור את המשפט. באוניברסיטאות יש תמיד דרישה שכשכותבים מחקר, שיהיה דיון בתיאוריות שקשורות לאותו נושא, ואז השאלה היא תמיד, האם התיאוריות שהחוקר מביא הן רלוונטיות להבין את נושא המחקר. ובזה אני גומר, מה שנתנאל אומר, הוא טוען שחלק של התיאוריות שמוניק דיין מביא בהחלט רלוונטיות כדי להבין את קצטניק, והוא אומר שיש תיאוריות אחרות שהוא לא בטוח או הוא לא חושב שהן מוסיפות או מורידות להבנת קצטניק. האם דייקתי איכשהו? כן, אבל אני רק רוצה לחזור שאין לי יומרה לחשוב מה קצטניק חשב, וזה גם פחות משנה, וגם... לא לדעת, ולכן זהו, נקרא לזה דיון אינטראקטיבי, כן? החוקר רואה תיאוריות, החוקר רואה את נושא המחקר, והוא מנסה להיעזר בהן, אם הוא מצליח או לא מצליח, זה כבר נתון לכל קורא. אנחנו הגענו כבר ל7:30, אז אנחנו חייבים לסיים, ואני מודה לכם מאוד, אני שמח ששלמה אנחנו מודים לך. טוב,
וגם יהודית, יהודית עוד נשארה? לא, היא יצאה כבר, כן. אני רק רוצה להגיד שביום חמישי אני כנראה לא אשתתף בשיעור, אני מקווה שנתנאל, אתה... אוקיי. רגיל, אוקיי. נתנאל יודיע לנו, כן, אם יש איזה בעיה, אז יודיע לנו כמה ימים קודם. נקווה שלא יהיה צורך. לא אמורה להיות לי בעיה. אוקיי. אני שמח מאוד לראות את כולכם שוב, זה פשוט כיף. אני שמח להכיר. אפילו יותר אנשים. כן, כן. טוב, אבל אני מבטיח, תראו, אני לא אוהב לתת הבטחות, אני מבטיח שהפעם הבאה אני אשתדל לא להתערב יותר, וננסה לגמור את המאמר. אז תודה רבה ולהתראות. תודה רבה, תודה לכולם. תודה רבה לכולם. שלום, שלום. להתראות. להתראות.